הכנה לשינה. בעל הסולם, איגרת ב'. יצחה לעורר בקרבך יראה מקריאות אהבה שבינינו. והגם שהשכל מכחיש ציור כזה, אבל הגה עצמך, אם יש תחבולה להוסיף באהבה ואינו מוסיף, גם זה לפגם תחשב. בדומה לאיש הנותן מתנה גדולה לרעהו, האהבה המתגלה בליבו בשעת מעשה אינה דומה לאהבה הנשארת בלב לאחר מעשה, אלא היא הולכת ומתקררת יום-יום, עד שאפשר לבוא לכלל שכחה בברכת האהבה. ומחויב מקבל המתנה להמציא תחבולה בכל יום להיות בעיניו כחדשות. וזהו כל עבודתנו, לגלות אהבתנו בקרבנו בכל יום ויום ממש, שווה בשווה, כמו בשעת הקבלה. דהיינו, להרבות ולהפרות השכל בתוספות מרובות על העיקר, עד שהתוספות ברכה של עכשיו יהיה נוגע בחושים שלנו, כמו מתנה העיקרית בפעם הראשונה. ולזה צריכים תחבולות גדולות וארוחות לעת הצורך.